תכף נבין מה זה הלשון שדייקו בו חכמים, אין אדם משים עצמו רשע. על כורחנו שיש עדים המעידים, ובעדותם ישוחרר. אבל יש להבין את הכלל הזה. הרי כולם מעידים, אין אנו עזי פנים כשעורף, לומר לפניך צדיקים אנחנו ולא חטאנו. אבל עם זאת גם כתוב שאין אדם משים עצמו רשע. אז איך מסתדרים הדברים? אלא זה מנגנון שפועל בצורה הזו שנסביר. יהודי אחד גילה את הטעם המתוק של הטיפה המרה, התמכר לשתייה עד אובדן חושים ואיבוד הכרה, היה קורע, רובץ ומתגולל בקיאו. אי אפשר היה לדרוש ממנו להיגמל משכרותו, אבל לפחות שיבטיח שישתה תמיד תחת פיקוח, שיהיה מישהו לידו וינחה אותו לביתו. זהו הסכים ותקע כף שלא ישתה לבד. יום אחד ישב לבד וכמה לשתות, הביט בחלון, הכל חופזים למלאכתם, אף אחד לא פנוי לגמול חסד, להריח לשתייה. מה יהיה? עד מתי יתייבש? באותה שעה הזדהה עם אברהם אבינו, היושב פתח האוהל ומחכה לאורחים. קצרה רוחו, הלך הביא את הבקבוק, 2 כוסות, מזג, אמר חבל להתמהמה, ברגע שהוא ייכנס, טיק טק שותים. המתין, לא הגיע כלום, ממתין, העדים העולים המשקה מטריפים את דעתו, אבל הוא נתן הבטחה, הוא לא שותה רק אם יש איתו מישהו שישגיח. והנה לפתע הוא הבחין בזבוב מזמזם בחדר, חג מעל, אורו עיניו, ברוך הבא. הזבוב נחת על שפת הכוס וחיכך כפותיו. טעם טוב לך? טעם טוב? יופי, עכשיו אתה שותף לשתייה. לחיים, אמר לזבוב, והגיר את הכוס לקרבו בגמיעה. הזבוב פרס כנפיים, חכה אל תלך, קרא לעברו, ושתה גם את הכוס שלו. חום נעים התפשט בקרבו, היה כדאי לחכות. אם היה בא אורח אמיתי, הוא היה שותה כוס אחת. עכשיו שתה 2 כוסות. אתם שומעים? אז הזבוב הפך להיות השותף לשתייה והמשגיח. כאלה משגיחים יש במסעדות היום. אז עכשיו המסקנה, אם זבוב הוא שותף לשתייה, אז גם מלמול השפתיים שלנו אצלנו הוא תפילה. וגם פטפוט נינוח נחשב אצלנו לימוד. וגם הלבנת פנים, לא, זה סתם על הצד. כי אין אדם משים עצמו רשע. תמיד יש לו הסברים ותירוצים למה הכל בסדר. כמו קוראי מודעות וכולי.